כשקמתי הם סגרו לי את העסק. הכנסה היא אפס אבל הם גובים לי כסף. אוויר אדם, אוויר הדמשק. לא תמצא אותי מוחא כפיים במרפסת. איך מתקנים את כל ההרס פה? החלום שלי מתרחק, תביא לי טלסקופ. אין דבר פשוט, תמצא לי איזה ג'וב. ערב טוב. דפקתם את המדינה כל כך חזק שנשאר אבק. יש נורמליזציה של וואט דה פאק. על הקו הדק בין להיות הדק ששתק בין להיות המאבק. סק מכל עבר, אין אמון בנדר. חוק עובר בסתר, מי מחסן את העדר. המלך הוא עירום גם בדצמבר, עד אז אין לי מה לאכול. חיים בגדול אבל שיקבלו חשבון בסוף הארוחה. הם ימכרו את הכל, את הטוב הרע וגם את אחותך. זה לא שלפני זה קודם, היה לי פשוט לחיות פה. בפרק הקודם שדדתי בנק בשביל קניות. בוא נגיד שההילוך עלה כדלקמן, זו מלחמה וניר דנן יקיר וקספר כבר הכינו פופקורן. אז זאת הסחרחורת, אני לא מקשיב לדוקטור. אבא של המדינה פשוט שכח אותי באוטו. חושב שהוא מדהים כי הוא מפצה אותי עם שוקו. אז רגע בוא נבדוק טוב טוב. מי ישיר? מי ישיר? מי שמוכר אותך בשביל איזה נזיל. עדשים ומראה רעבים למטה ככה מרעישים. ולא הושטתם יד אבל שלחתם פרשים. ככה שאני מוכן לכל התרחישים. ככה אני מרגיש ואיך אפשר להאשים. כשסוגרים לנו את הספיקרס ורוקדים שם בקומה 50. חיים בגדול אבל שיקבלו חשבון בסוף הארוחה. הם ימכרו את הכל, את הטוב, הרע וגם את אחותך. אחד כשקמתי הם סגרו לי את העסק. הכנסה היא אפס אבל הם גובים לי כסף. אוויר אדם, אוויר הדמשק. לא תמצא אותי מוחא כפיים במרפסת. איך מתקנים את כל ההרס פה? החלום שלי מתרחק, תביא לי טלסקופ. אין דבר פשוט, תמצא לי איזה ג'וב. ערב טוב. דפקתם את המדינה כל כך חזק שנשאר אבק. יש נורמליזציה של וואט דה פאק. על הקו הדק בין להיות הדק ששתק בין להיות המאבק. סק מכל עבר, אין אמון בנדר. חוק עובר בסתר, מי מחסן את העדר. המלך הוא עירום גם בדצמבר, עד אז אין לי מה לאכול. חיים בגדול אבל שיקבלו חשבון בסוף הארוחה. הם ימכרו את הכל, את הטוב הרע וגם את אחותך. זה לא שלפני זה קודם, היה לי פשוט לחיות פה. בפרק הקודם שדדתי בנק בשביל קניות. בוא נגיד שההילוך עלה כדלקמן, זו מלחמה וניר דנן יקיר וקספר כבר הכינו פופקורן. אז זאת הסחרחורת, אני לא מקשיב לדוקטור. אבא של המדינה פשוט שכח אותי באוטו. חושב שהוא מדהים כי הוא מפצה אותי עם שוקו. אז רגע בוא נבדוק טוב טוב. מי ישיר? מי ישיר? מי שמוכר אותך בשביל איזה נזיל. עדשים ומראה רעבים למטה ככה מרעישים. ולא הושטתם יד אבל שלחתם פרשים. ככה שאני מוכן לכל התרחישים. ככה אני מרגיש ואיך אפשר להאשים. כשסוגרים לנו את הספיקרס ורוקדים שם בקומה 50. חיים בגדול אבל שיקבלו חשבון בסוף הארוחה. הם ימכרו את הכל, את הטוב
בשביל איזה נזיד. עדשים ומערבים למטה ככה מרעישים, ולא הושטתם יד אבל שלחתם פרשים. ככה שאני מוכן לכל התרחישים, ככה אני מרגיש ואיך אפשר להאשים. כשסוגרים לנו את הספיקרס ורוקדים שם בקומה 50. חיים בגדול, אבל שיקבלו חשבון בסוף הארוחה. הם ימכרו את הכל, את הטוב, הרע וגם את אחותך. כשקמתי הם סגרו לי את העסק. את הטוב, הרע וגם את החוק.